טוב, בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו גם היום. היום יש לנו יום מיוחד שכולו סביב תמונות ואינטליגנציה מלאכותית. נמצא איתנו היום עדן אוריון, הוא אסטרונום חובב, אמן, יושב ראש מידברן לשעבר, ובאמת בן אדם עטור כישרונות. בלי להכביר במילים, עדן, אני מעבירה את השרביט אליך. תודה רבה ענבל. אז באמת אנחנו נתחיל. אני כבר אשתף את המסך כדי שנדע על מה אנחנו מדברים. ואני מקווה שרואים את המסך. אז באמת היום אנחנו נדבר על מחוללי תמונות בעזרת בינה מלאכותית, וכיוון שאנחנו מדברים גם עם כיתות חטיבות ביניים וגם עם תלמידי תיכון, אני מקווה, ואולי גם קצת יותר מבוגרים, אז מעבר להיכרות עם כלי יצירת תמונות בבינה מלאכותית, שמאפשר לעשות את הדברים באמת בקלות ובעברית, אני אראה גם איך זה עובד הדברים האלה. אני מקווה שזה יהיה לכם מעניין. וזהו, בואו נתחיל בסיפור הזה. אז קודם כל, מה נלמד במהלך השעה הקרובה? אנחנו נכיר מחולל תמונות שיודע גם עברית, זאת אומרת, אתם תוכלו לכתוב שורת טקסט בעברית, והוא ייצר לכם איזו תמונה. אחר כך, אחרי שנכיר את הדבר הזה, מי שירצה יוכל להמשיך להשתמש בו. אני רוצה יותר להיכנס באמת לעומק ולמטרה של ההרצאה הזאת, בעצם להסביר איך כל הדבר הזה של ממשפט שאנחנו כותבים יכולים לקבל תמונות יפהפיות, איך זה עובד כל הסיפור הזה. ננסה להבין מה זה בכלל שפה, למה שפה קשורה לתמונות, וכיצד אנחנו מלמדים מחשב ושפה, כמו שאנחנו מלמדים ילדים לדבר וכולי. ובעצם נסביר איך יוצרים דבר שנקרא מילון, או במונח המקצועי שלו מודל. נכיר גם מונח נוסף שנקרא מרחב סמוי, ואחר כך נראה איך לוקחים את כל המרכיבים האלה, את כל החלקים האלה של המנוע הזה שיוצר תמונות, ונרכיב מהם מנוע משלנו שיוצר תמונות, ואחרי זה גם נראה שאפשר לעשות עם זה קסמים באמת מרשימים. אז זה פחות או יותר התוכנית, די דחוס, אבל אני מקווה שנספיק. הסיפור שלנו מתחיל בערך לפני 10-11 שנה. פרסמו שני מאמרים אקדמיים מאוד חשובים, שמתייחסים בעיקר למדעי המחשב ולמתמטיקה ולחקר המוח, והם מנסים להבין כיצד אנחנו חושבים, כיצד אנחנו מדברים, וכיצד אנחנו בונים במוח שלנו תמונה. שאנחנו קוראים ספר למשל, או שאנחנו קוראים אפילו טקסט בעיתון או בכל דבר אחר, אנחנו מציירים לעצמנו במוח תמונה מסוימת. אז ניסו להבין איך זה עובד, והאם אפשר לגרום למחשב לעשות בדיוק את אותן פעולות שהמוח שלנו מבצע. המחקרים האלה עולים הון תועפות, צריכים שזה מחשבים מאוד מאוד חזקים, וצריכים בזה השקעות גדולות. אז החברות הגדולות במשק, כמו שנקרא במשק העולמי, אני מתייחס בעיקר לחברת מייקרוסופט וגוגל ופייסבוק, והחברות האלה נכנסו עמוק בתוך הסיפור הזה, והשקיעו המון כסף. שאני אומר המון כסף, זה מאות מיליונים של דולרים פר מחקר. ובסופו של דבר, עם הכספים הגדולים האלה ועם חוקרים מאוד מאוד מוכשרים, הצליחו באמת לייצר תהליכים שמחכים. אנחנו לא יודעים אם ככה באמת עובד המוח האנושי, אבל לפחות החיקוי של הפעולות האלה הוא נראה מאוד מאוד דומה. אז הפיתוחים האלה התבצעו בעיקר בחברה שנקראת OpenAI, והכסף העיקרי שהגיע למחקר של OpenAI הגיע מחברה קטנה שאתם בטח מכירים, שנקראת מייקרוסופט. ו-OpenAI פיתחה שני מוצרים חזקים, ואני מעריך ששמעתי עליהם. אחד נקרא ChatGPT, שזה בעצם מין תוכנה כזאת שאפשר להתכתב עם המחשב, לשאול אותו שאלות, לדבר, ממש להתכתב איתו, והוא עונה דברים, והתשובות שלו הן בדרך כלל די מהימנות, לא אגיד 100%, אבל בדרך כלל זה די מהימן. והדבר השני ש-OpenAI פיתחו הייתה תוכנה שנקראת DALL-E. היום אנחנו כבר נמצאים בגרסה השלישית שלה, אז זה נקרא DALL-E 3. ו-DALL-E, אם קוראים את זה באנגלית בלי רווח בין הדל והאי, אז זה נשמע כמו השם של הצייר המפורסם, דלי,
למי שמכיר. מי שלא מכיר, אני ממליץ מאוד לחפש ציורים של דלי, ותבינו למה זה מאוד מאוד מתאים, הדברים האלה, כי הציורים של דלי הם סוריאליסטיים בדרך כלל, עם דברים שבדרך כלל לא יכולים להיות. אז בגדול, מייקרוסופט, בגלל שהשקיעה כל כך הרבה כסף בסיפור הזה, קיבלה אישור להשתמש בתוכנות שלה, בתוכנות האלה, במוצרים שלה, בעיקר במנוע החיפוש של מייקרוסופט שנקרא בינג, ובדפדפן שלה שנקרא אדג', אבל לא חייבים להשתמש בו, אני עובד עם כרום, ואני אראה את כל מה שאני מראה עכשיו עובד בכרום. אז בואו נתחיל לראות מה זה המוצר הזה, איך דלי משולב בתוך המוצר הזה של מייקרוסופט, מנוע החיפוש שלה שנקרא בינג. אז אני אצא עכשיו מהמצגת, ואני אעבור אל הדפדפן שלי, וזה דפדפן כרום, ואני כותב בשורת החיפוש, אני כותב את המילה, או את הצירוף המילים bing, bing.com, ואני מקבל את החלון של החיפוש, מאוד מאוד דומה, נגיד למנוע חיפוש של גוגל, יש לי כאן מקום שאני יכול לכתוב חיפוש, אבל יש לי כאן למעלה תפריט. ובאחד התפריטים כאן, יש כאן צ'אט, כתוב בית ספר וכתוב תמונות. אני לוחץ על המילה תמונות, ואז מופיעות לי כאן כל מיני תמונות שקשורות בדברים שמעניינים אותי, כל אחד במה שמעניין אותו, אבל גם כאן יש לי תפריט, שגם כאן כתוב צ'אט, בית ספר, תמונות, השראה, ויש גם כפתור שנקרא צור. כשאני לוחץ על הכפתור צור, אני מקבל את מה שחיפשתי, את מחולל התמונות, וגם כתוב לי כאן למעלה, יוצר התמונות מופעל באמצעות דל E3, וזה רץ על מייקרוסופט בינג. כל מה שכתבתי, כל מה שאמרתי, פשוט קורה כאן, ויש לנו כאן, זה מכשיר מאוד מאוד פשוט. יש לי כאן שורה שבה אני כותב את מה שאני רוצה לראות, ויש לי כאן כפתור שנקרא צור, שמאפשר לי ליצור את הדברים. אז אני יכול לכתוב כאן, למשל, חתול, אני כותב בעברית, אני אפילו לא חייב לכתוב באנגלית. חתול נחמד משחק שחמט. ואני מבקש ליצור, והיצירה נעשית על גבי המחשבים של מייקרוסופט, לא על גבי המחשבים שלי. אתם רואים כאן שנפתח לי כאן איזושהי חלון שמציע לי כל מיני הצעות, וכאן למטה אני רואה את פס ההתקדמות, וזה תוך מספר שניות הוא יצר לי תמונות של חתול, משחק עם מישהו, שחמט. עכשיו, התמונות האלה זה ציורים, אבל אני רציתי לקבל משהו אחר, אני רציתי צילום, אני לא רוצה ציור. אז כאן כבר נכנס הרעיון של אנחנו צריכים לכתוב למחשב בדיוק מה אנחנו רוצים, וזה בעצם כל הסיפור הזה של יצירת תמונות בבינה מלאכותית, תלוי בעיקר ביכולת שלכם, או היכולת שלנו, לכתוב בדיוק מה אנחנו רוצים. אז האם אני אכתוב כאן, לפני חתול משחק שחמט, צילום של חתול נחמד משחק שחמט, ועכשיו אני אעשה צור, אני כנראה אקבל משהו שהוא פחות ציורי ויותר צילומי. שוב, אני רואה כאן את ההתקדמות של הדברים האלה, וזה יוצר לי. החישובים האלה נעשים על גבי המחשבים של מייקרוסופט, זה מחשבים מאוד גדולים ומאוד חזקים, ותראו איזה תמונות מרשימות נוצרו לי. ממש צילומים באיכות מאוד מאוד גבוהה, ואם אני רוצה לראות את הצילום הזה מקרוב, אני יכול ללחוץ על כל אחד מהארבעה, הוא מייצר לי כל פעם 3, 4, לפעמים 2 של ציורים או צילומים, ואני מקבל את הצילום הזה ממש בגדול, באיכות מאוד מאוד גבוהה. אם אני רוצה לשמור לעצמי את הציור או צילום הזה על גבי המחשב, אני יכול ללחוץ כאן על הורד, ולשמור את הדבר הזה. הוא גם שומר לי, בשביל להיכנס לחשבון הזה, תצטרכו כנראה להכניס את הדואר האלקטרוני שלכם, או להירשם באיזושהי צורה. אם אתם מתקשים, תבקשו עזרה מהאחים המבוגרים, מההורים המבוגרים, או מהמורים, הם יעזרו לכם. אבל אימייל שלכם לדעתי יספיק, ואתם יכולים לשמור את התמונה הזאת אצלכם על המחשב. אז זה בגדול הרעיון המרכזי של השימוש בבינג, ואני יכול לכתוב כאן כל דבר, גם חתול משחק שחמט, זה לא כל כך מתקבל על הדעת, אבל אני יכול
לכתוב למשל צילום של חתול נחמד עם חליפת חלל, או לובש חליפת חלל. אם אני אכתוב עם, אז יכול להיות שחליפת החלל תהיה לידו, אבל אם אני אכתוב לא לובש חליפת חלל, אז זה בטוח שהוא ילבש אותה. אז אני אכתוב לובש חליפת חלל, ונבקש ליצור. לכן, שוב אני אומר, החשיבות העיקרית כאן היא של הכתיבה ושל היכולת שלכם לתאר במדויק מה אתם רוצים. עכשיו, אם אתם מקבלים תמונה שהיא לא בדיוק מה שרציתם, אז תנסו לראות איך אפשר לשפר את השורה של הטקסט שאתם כותבים כדי לקבל את הדבר האמיתי. אז זה הדבר, זה הכלי, ואני חושב שהוא כלי מאוד מאוד נחמד, הוא קל מאוד לשימוש, והיתרון הגדול שלו מבחינתנו כאן בישראל, שאפשר לכתוב גם את השורות האלה שנקראות באנגלית פרומפט, בעברית אפשר לקרוא לשורה הזאת הכוון, כי אנחנו מכוונים את התוכנה מה לייצר, אז זה שאנחנו יכולים לכתוב כאן בעברית זה הישג מאוד מאוד גדול. רוב הכלים שיש היום בעולם יודעים לעשות תמונות יפהפיות, אבל הם דורשים שהכתיבה של הפרומפט תהיה באנגלית. אז זה ככה בגדול, נחזור למצגת, נראה מה עוד יש לנו לספר על הדברים. אז דיברנו על יצירת תמונות. כל התמונות שאתם רואים במצגת עשיתי אותן באמצעות בינג ודלי, עם הכלי הזה שהראיתי לכם. אתם רואים שאפשר לכתוב גם את הפרומפט באנגלית, astronaut playing soccer on the moon, זאת אומרת, אסטרונאוט משחק כדורגל, זה כדורגל כמו שאנחנו מכירים בישראל, משום שאם הייתי כותב כאן פוטבול, אז זה היה נותן לי את הכדורגל האמריקני, אותו כדור חום כזה שנראה כמו ביצה, ו-on the moon. אם אתם מתקשים באנגלית, אתם יכולים לכתוב בעברית כמו שאמרתי, אפשר גם להשתמש בשירותי תרגום כאלה ואחרים, זה גם עושה יפה מאוד את הדברים. אז כדאי מאוד גם לכוון את הדברים, לדייק את הדברים. אחת התמונות שיצרתי, שהאסטרונאוט שחק כדורגל, על הירח, אז הוא עשה לי שמשתקף כאן בשמיים, גם הירח, זאת אומרת, הוא נמצא על הירח וגם הירח משתקף פה בשמיים. אז הייתי צריך להגיד לו, תשמע, זה אסטרונאוט משחק כדורגל על הירח, וברקע נשקף כדור הארץ. ואז הוא נתן לי תמונה בדיוק של מה שאני רוצה. זאת אומרת, שוב, אני מדגיש שוב ושוב, הדיוק הכי חשוב מבחינתכם, זה לכתוב נכון ובצורה מדויקת מה שאתם רוצים, בין אם באנגלית או גם בעברית, הוא מבין עברית בכלל לא רע. אתם מקבלים בהתחלת השימוש בכלי הזה, מקבלים דבר שנקרא 100 חיזוקים, אתם רואים, לי כבר נשארו פחות מ-60, והכלים האלה מאפשרים לכם לייצר את התמונות במהירות גבוהה, כפי שראיתם, תוך כמה שניות. אחרי שהחיזוקים האלה ייגמרו, תוכלו להמשיך לייצר תמונות בחינם, בלי כסף, רק שזה עלול לקחת מעט יותר זמן. הסברנו גם איך שומרים את התמונות על גבי המחשב, ואתם רואים שוב, אפשר לכתוב, כאן כתבתי אסטרונאוטית, הולכת על אדמת מאדים, והרבה פעמים שואלים אותי, אוקיי, אבל אני לא תמיד נמצאת ליד מחשב, מה אני יכולה לעשות? אז כמובן שאפשר להיכנס לבינג גם בטלפון, אני ממליץ מאוד גם להוריד, יש להם אפליקציה שנקראת בינג, ולייצר את התמונות בדיוק באותה צורה, ולשלוח אותם ולשתף אותם בוואטסאפ, ובכל דבר שאתם רוצים לשתף את התמונות, אז אפשר לעשות את הדברים האלה גם על גבי טלפון. וזה הכלי שאני מאוד ממליץ להשתמש בו, הוא גם די פשוט מבחינת כל מי שאני מכיר, בין זה תלמידי בית ספר יסודי, חטיבת ביניים, תיכון ומעלה, לעשות בו שימוש ולייצר תמונות יפות. עכשיו אנחנו נעשה איזושהי הפסקה קטנה בהסברים, ונספר שיש לנו בקהילת הורייזון פרויקט שנקרא הגנרטור, והפרויקט הזה הוא מתייחס באמת להוראה של כל מה שקשור בהפקת תמונות באמצעות בינה מלאכותית, ואנחנו מקיימים תחרות, והתחרות היא לכולם, לכל תלמידי בתי הספר באשר הם, ואתם יכולים להיכנס לאתר של הורייזון, ואת המצגת הזאת יצרף גם לסרטון, ואפשר להיכנס לאתר של הורייזון ולהגיע גם דרך התפריטים שם לגנרטור ולתחרות, להיכנס לקישור הזה, להירשם שם, ולהעלות תמונות שלכם שהשתתפו בתחרות הזאת. הזוכים כמובן יזכו לזה שהתמונות שלהם יזכו בתערוכות אינטרנטיות, ויש גם איזה חידוש שהתחלנו בו אתמול,
שמי שישלח תמונה עד יום ראשון הקרוב, 29 באוקטובר, ייכנס למיני תחרות נוספת, שבה המקומות הראשונים יזכו בפרס צנוע. אז כדאי לכם מאוד, מיד לאחר הסברים והרצאה, להתחיל לעבוד ולעשות תמונות. כמובן שהדברים צריכים להיות קשורים בחלל ואסטרונומיה, וזה חשוב, כי קהילת הורייזון מתעסקת בחלל ואסטרונומיה. אז זה ככה הפסקה קטנה, ואנחנו עכשיו מתחילים להיכנס ולנסות להבין איך הדבר הזה באמת עובד. אז כפי שראיתם, החשיבות הכי גדולה שיש לנו כאן זה איך אנחנו כותבים את הדברים, ובעצם אנחנו מתייחסים כאן לשפה. שפה זה משהו שהוא אופייני בעיקר לבני אדם, אנחנו לא מכירים הרבה חיות אחרות שיש להם את הכלי הזה שנקרא שפה. זה לא שחיות לא יודעות לתקשר ביניהם, הן יודעות מצוין, אבל אין להם את הכלי הבאמת מדהים הזה שנקרא שפה, שמאפשר לנו בעצם באמצעות מילים לבנות נושא והסבר כמעט על כל דבר ולהעביר אותו לבני אדם אחרים. אבל יותר מזה, השפה מאפשרת לנו גם לדמיין, ובעצם באמצעות מילים, או שאנחנו מדמיינים לעצמנו, ואנחנו מדמיינים באמצעות מילים שאנחנו יודעים וזה, אנחנו מדמיינים לעצמנו תמונות. וכל הסיפור הזה שקשר בין שפה לתמונות הוא מאוד מאוד חשוב. למשל, איך אנחנו לומדים שפה? אני מעריך שחלקנו זוכרים שהיינו ילדים קטנים, או שאנחנו רואים את ההורים שלנו מלמדים את האחים הקטנים שלנו שהם רק נולדו, או שהם קצת אחרי שהם נולדו, איך הם מלמדים אותם לדבר? יש לנו ספרים כאלה עם תמונות, וליד כל תמונה כתובה מילה, או שאנחנו מטיילים איתם ברחוב, או בגן, או בפארק, או אני לא יודע איפה, ומראים להם ואומרים, הנה כלב, הנה חתול, הנה בית, הנה דלת, ובעצם אנחנו מלמדים, ואנחנו בעצמנו גם לומדים, ככה אנחנו למדנו שפה, שכל מילה קשורה למשהו שאנחנו יודעים איך הוא נראה. זאת אומרת, יש לנו איזושהי תמונה בראש, לא ברורה לגמרי, אבל קרובה מאוד להיות ברורה, של איך כל דבר נראה. עכשיו, הדבר הזה הוא די מדהים, משום שלמשל, שמסבירים לנו מה זה כלב, ונגיד מראים לנו תמונה, או מראים לנו כלב ברחוב של שכנים או שלנו, ונגיד הכלב שיש לנו הוא מזן של רועה גרמני, מה שנקרא כלב זאב. ואנחנו נראה אחר כך כלב שנראה אחרת לגמרי, למשל בוקסר או קוקר ספניאל או פודל או כל כלב אחר, אנחנו נדע שזה כלב למרות שהוא נראה אחרת לגמרי, וזאת יכולת באמת מדהימה של המוח האנושי, שאנחנו לא זוכרים בדיוק את הדברים, אלא זוכרים מאפיינים מסוימים שמאפשרים לנו להבין שגם דברים שדומים הם בעצם אותו דבר. לא כל הבתים נראים אותו דבר, ולא כל הדובים נראים אותו דבר, ולא כל הג'ירפות נראות אותו דבר, בטח לא כל הפירות והירקות. והתכונה הזאת היא באמת תכונה מדהימה שלנו, ובעצם מה שאנחנו מנסים לעשות עם התוכנות שלנו, אנחנו מנסים לחקות את התהליך הזה באמצעות מחשבים. עכשיו אני נכנס כאן לשיעור קטן בכימיה ופיזיקה, אני חושב שעומדים אותו בחטיבת ביניים, רואים אותו פעם ראשונה, אני מעריך שכולכם ראיתם את זה גם בבית, שאנחנו הולכים למשל כוס מים חמים ושמים בה את שקית התה, ולאט לאט המולקולות של התה מתפזרות בתוך המים החמים, וצובעות את המים החמים שהיו קודם שקופים באיזשהו צבע, וגם נותנות לו טעם, ואנחנו יכולים לשתות את הדבר הזה. התהליך הזה נקרא, של הפיזור הזה של המולקולות באופן שווה בכל הכוס, נקרא פיאפוע בעברית, ובאנגלית זה נקרא דיפוזיה או דיפיוז'ן, וזה תהליך שאנחנו מכירים אותו, ואנחנו יודעים היום לעשות איתו הרבה מאוד דברים, ולא נכנס בכלל למקום הזה. אז זה תהליך, אנחנו מכירים אותו כבר 200-300 שנה לפחות. מה שאנחנו מנסים להבין או לשאול, זה האם אפשר לקחת את כל החלקיקים הקטנים האלה של התה או של הדיו, לאסוף אותם בחזרה ולהרכיב בהם מחדש את אותה טיפת דיו שאתם רואים כאן בתמונה, או להרכיב בחדש את שקית התה כאילו היא לא התפזרה בתוך המים. זה נראה דמיוני ואולי נראה בלתי אפשרי, אז אני אתן משהו, הסבר קצת יותר פשוט. נגיד שאני לוקח צלחת וזורק אותה על הרצפה, והיא נשברת להרבה רסיסים. אז אנחנו יודעים שאם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים לאסוף את כל הרסיסים האלה, ובהרבה מאוד עבודה והרבה מאוד זמן, כנראה גם עצבים והתרכזות, ועם דבק, אנחנו יכולים להדביק את הרסיסים האלה, ולקבל בחזרה צלחת שהיא יחסית דומה מאוד לצלחת
לפני ששברנו אותה. ואת התהליך הזה, זה מה שאנחנו בעצם מנסים לעשות באמצעות מחשב. אני אסביר. הנה החתול שלנו, אני היום מתעסק בעיקר עם חתולים, אז הנה החתול, ואני לוקח את התמונה של החתול, שאני רואה שהוא שם את הרגליים על השולחן, והוא כנראה יושב על איזושהי כורסה אדומה, ויש לו שני צבעים, ויש לו עיניים שחורות וכו'. ואני לאט לאט מוסיף לתמונה של החתול בשלבים, השלבים האלה נקראים באנגלית צעדים או סטפס, ולאט לאט אני מוסיף לתמונה של החתול פיקסלים, נקודות כאלה שהן לא קשורות בתמונה של החתול, ובעצם זה נקרא רעש במונח המקצועי, ולאט לאט החתול הולך ונעלם לי, עד שאני מקבל רק תמונה שיש בה רק פיקסלים, שלא קשורים, אקראיים, שלא קשורים בשום דבר, והדבר הזה נקרא רעש נקי. זה כאילו פיזרנו הייתה לנו תמונה של חתול ופיזרנו אותו להרבה מאוד חלקיקים, עכשיו נגיד שאנחנו לוקחים תמונה אחרת של רעש, שלא קשורה בכלל בחתול, ואנחנו ננסה כל פעם להפחית ממנה כמות מסוימת של הרעש בהתאם לצעדים שיצרנו את תמונת הרעש הזאת, וגם נזכור שמדובר כאן בחתול, על שולחן עם כיסא אדום וכו'. האם נוכל לעשות את התהליך ההפוך ולקבל בחזרה חתול? אז מסתבר שאפשר לעשות את זה. זה מאוד מאוד מסובך להסביר איך עושים את זה באמצעות מחשב, אני לא נכנס לזה בכלל, אבל הדבר הזה אפשרי. ומה שאני מראה כאן למטה בצד ימין, זה בעצם איך מתוך רעש אני יוצר תמונה, במקרה הזה של ציור בעיפרון של מכונית ספורט. בעצם אפשר לעשות את התהליך ההפוך. ואז אם אני יוצר לעצמי איזשהו מין בסיס נתונים, שהוא בעצם מין טבלה כזאת, שבכל טבלה כזאת הטבלה מחולקת לשורות, שורות, שורות, ובכל שורה יש תאים, כמספר הצעדים שהוספתי רעש לתמונה, שהוספתי לכלוך כזה לתמונה, ויש גם תא אחד שמסביר מה ראו במקור בתמונה, ובעצם הדבר הזה, עם התהליך המתמטי שאתם רואים בתמונה למעלה, שאני לא הולך להסביר אותו, מאפשר לנו ככה לקחת כל תמונה, ולשמור רק את כמות הצעדים שעשינו, ואת התיאור שלה, ואז מתוך רעש ליצור אותה בחזרה. וזה בעצם הדרך המקבילה ללמד מחשב מה זה חתול. כמו שאני מסביר לילד מה זה חתול, ככה לימדתי את המחשב מה זה חתול. ואני אראה כאן עוד דוגמה שאיך מתוך רעש אני יוצר תמונה של רקדנית בסגנון של ציור של ואן גוך וכולי. ובעצם אני בונה לעצמי מילון כזה, אני לוקח המון תמונות. כמה תמונות אני תכף אגיד, אבל אני אדבר על המון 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 תמונות, ולכל תמונה אני עושה את התהליך הזה שאני לומד אותה, אני מאמן אותה, זה נקרא לאמן את המחשב, של הצעדים האלה של הוספת הרעש, ואיך מתוך רעש בחזרה להפיק את התמונה, ואני גם מסביר לו בכל שורה כזאת גם מה רואים בתמונה. זה למשל תמונה של דשא, וזה תמונה של חמניה, וזה תמונה של משהו סגול וכו'. ואני בונה לעצמי מין מילון כזה, כמו שלכם היה פעם מילון קטן לילדים, שבו היו תמונות של דברים והמילים, אז גם כאן אני בונה מילון כזה. רק שהמילון הזה הוא מאוד מאוד גדול, משום שאנחנו, כמו שאמרתי, משתמשים בהרבה מאוד תמונות. כמה תמונות? היום אחד המילונים המתקדמים ביותר שיש, נקרא SDXL, והוא אומן על 16 מיליארד תמונות. זה כמו 16 עם 9 אפסים אחרי ה-16, זה המון המון תמונות, זה בערך חצי מהתמונות שיש בכל האינטרנט, ובעצם המילון הזה, או כמו שנקרא באנגלית מודל, יודע היום, עם כל מילה כמעט שנגיד לו, הוא ימצא איך להפיק משהו שדומה למילה הזאת, וזה הרכיב העיקרי שלי במנוע הזה, שבונה את התמונות, הדבר הזה, המילון או המודל, כמו שנקרא, זה הרכיב הראשון שיש לי במנוע הזה. אמרתי גם שנלמד על עוד דבר נוסף שנקרא מרחב סמוי, באנגלית זה נקרא latent space, לא חייבים לזכור את זה, אין בחינה בסוף, אבל אנחנו צריכים לזכור שמחשב יודע לעבוד רק עם מספרים, הוא לא יודע לעבוד עם דברים אחרים, ובעצם כדי שהמחשב יוכל לעשות פעולות ולחשוב ולבצע את פעולות שאנחנו רוצים שהוא יעשה, אנחנו צריכים להפוך לו את כל מה שאנחנו מכירים למרחב של מספרים. אז המילים במילון שמתייחסות לתמונות, וזה הן כבר מתורגמות למספרים, בעצם
כל תא כזה בטבלה הענקית הזאת של המילון או של המודל יש בה מספרים, אבל אנחנו גם צריכים לתרגם דברים נוספים למספרים, ולמשל, מה אנחנו רוצים לראות, המשפט שאנחנו כותבים, כמו שכתבתי חתול חמוד משחק שחמט, אז אני צריך גם אותו לתרגם למספרים. עכשיו, זה לא גימטריה כמו שאנחנו חושבים שזה זה, אלא זה יותר קשור לניתוח המשפט. אני לא יודע אם תלמידי חטיבות עוד כבר לומדים את זה, או עוד לומדים את זה, אבל יש דבר כזה שנקרא דקדוק, ניתוח של משפטים, שמשפט, גם בעברית, גם באנגלית, כמעט בכל שפה, יש לו נושא, נשוא, מושא, מושא ישיר, מושא עקיף, לוואי, משפט יש חלקים. אז אנחנו מלמדים את המחשב איך להבין את המשפט בחלקים שלו, וכל חלק כזה יש חשיבות. הנושא הוא הדבר הכי חשוב במשפט, לכן אני אקבל ערך מספרי גבוה יותר. דברים שהחשיבות שלהם היא קצת פחות במשפט, אז הם יקבלו ערך מספרי קטן יותר. ואז אנחנו בעצם לוקחים משפט שאנחנו כותבים כמו אותו חתול שמשחק שחמט, אנחנו יודעים, אוקיי, הדבר הכי חשוב במשפט הזה זה החתול. מה הוא עושה? הוא משחק. זה חשוב גם, אבל פחות מזה שזה חתול, כי זה גם יכול להיות כל חיה אחרת שמשחקת. ושחמט זה גם חשוב, כי אנחנו לא רוצים לראות משהו אחר. לכל דבר כזה נותנים משקל, ואנחנו יודעים שחתול, יש לי כנראה במילון הרבה מאוד דוגמאות לחתולים, ולשחמט יש לי הרבה מאוד דוגמאות של שחמט, ויש לי גם כנראה כל מיני דוגמאות של דברים משחקים, ואז מזה אני אוכל להגיד למחשב שיש לו כבר את המספרים של כל המילים האלה והכל, תרכיב לי מזה, תערבב לי כמו איזה בלנדר כזה, כמו איזה מין מערבל מזון כזה, תערבל לי את הכל, ותבנה לי מזה תמונה שמרכיבה בעצם את מה שאני רוצה לראות, מתוך התמונות שיש לך במילון הזה. והמערבל הזה זה בעצם הכלי החישובי, התהליך הזה נקרא דינויזינג באנגלית, שזה בעצם מה שאנחנו אומרים, הרי התהליך של יצירת התמונה, זה יש לי איזושהי תמונה שיש בה רק רעש, אני לא רואה שום דבר, רק את אותו שלג כזה של הפיקסלים האקראיים, ואני לאט לאט מפחית מהם כל פעם כמות מסוימת של רעש, עד שאני אקבל תמונה ברורה. התהליך החישוב הזה שהוא מאוד מורכב, וכולל מיליארדים רבים של חישובים, זה התהליך הזה שנקרא דינויזינג, וזה בעצם מה שהמחשב עושה, ובעצם מרכיב לנו את התמונה, ובסופו של דבר, אז יש לנו בעצם אלה כל החלקים של המנוע שלנו. יש לנו את החלק הזה שמחזיק את המילון, אני מזכיר שהוא באנגלית מילון נקרא מודל, אז החלק הזה הוא הטוען של המודל, הוא בעצם הולך למחשב, מחפש קובץ שיש בו את המילון, וטוען את המילון לזיכרון של המחשב. יש לי כאן את המקום פרומפט, אני מזכיר לכם, זה הכוון, זה המקום שבו אני כותב את מה אני רוצה לראות, אז בכל התוכנות האלה יש לי אפשרות לכתוב מה אני רוצה לראות, ובחלק מהתוכנות יש לי גם מקום לכתוב מה אני לא רוצה לראות. למשל, אני לא רוצה למשל שהתמונה תהיה מטושטשת, או אני לא רוצה שהתמונה תכלול טקסט, או אני לא רוצה שהתמונה תכלול יותר מדי אצבעות, שזה טעות נפוצה בתוכנות האלה וכו'. יש לי את החלק הזה שמייצר לי את התמונה הראשונית של הרעש, בעצם את תמונה שיש בה רק שלג כזה, רק רעש כזה, שבמנה אני צריך לאט לאט להפריד. יש לי את המיקסר, את הדינויזינג, זה החלק שמפחית כל פעם רעש עד שיוצר תמונה, ובסוף, התמונה שהמערבל הזה יוצר, זה עדיין לא תמונה שאני יכול לראות, כי היא נמצאת עדיין באותו מרחב סמוי, באותו מרחב מספרי, זה אוסף גדול מאוד של מספרים, אני צריך שיהיה לי איזשהו משהו שמתרגם את זה לתמונה ממש, אז אתם רואים כאן, אנחנו רואים רק אוסף של ספרות, אז יש לי את הכלי שנקרא VAE, שהוא זה שמתרגם את זה בחזרה לתמונה, ואחרי שזה עובר אצלו, אני מקבל את התמונה של מה שרציתי לראות, במקרה הזה חמניה על מכסה של מכונית. אז אלה החלקים של מנוע של רוב התוכנות שמייצרות תמונות בבינה מלאכותית, אז יש את הכלים המסחריים כמו בינג וכמו מידג'רני, אני מעריך ששמעתם, ועוד כלים נוספים, ויש בחור אחד שנקרא אימאד מוסטק, שהוא ממוצא ירדני, אבל הוא גר בלונדון, והוא עוסק בעיקר בקרנות הון שעוסקות בחינוך במדינות מתפתחות. הוא נכנס לעניין הזה של בינה מלאכותית לפני משהו כמו 3 שנים, והוא יצר חברה שנקראת Stability AI,
שהיא מייצרת תוכנות שאפשר להוריד ולהתקין למחשבים אישיים, שיש בהם כרטיסים גרפיים חזקים, ומאפשרת לייצר את הדברים האלה, לעשות תמונות בבינה מלאכותית, לעצמכם על גבי מחשבים אישיים. למה זה חשוב שיהיה אפשר לייצר את זה על מחשבים אישיים? מהרבה מאוד סיבות. א', אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אין לי הגבלה, אין לי צנזורה, התוכנות, למשל כמו בינג שהראיתי, הן לא מאפשרות כמעט שימוש בפוליטיקה, או שימוש, טוב, אלימות זה אף אחד לא רוצה להתעסק באלימות, אבל לפעמים יש דברים שאני רוצה לראות, שאולי התוכנות האלה לא מאפשרות, אבל בבית אני יכול לעשות באמת מה שאני רוצה, אבל יותר מזה אפשר לעשות עוד הרבה יותר מסתם ליצור תמונות, וזה מה שאני רוצה להראות. אז אני רוצה להראות עכשיו את אחת התוכנות שאפשר לפתח באמצעות הכלי הזה של Stable Diffusion, של Stability AI, ולהראות לכם בעצם שיש לי, זה כמו משחק לגו כזה, שאני לוקח קוביות של חלקי תוכנה ומחבר אותם עם חוטים, ויוצר כלי שמאפשר לי לראות תמונה מטקסט שאני כותב. אז אני עכשיו יוצא מהמצגת, ואני אלך אל הכלי הזה, אני ינקה אותו, ויש לי עכשיו, זה הכלי שלי לייצר מכונה שיוצרת תמונות. אז דבר ראשון, כמו שאמרתי, יש לנו את המילון, אני צריך לטעון לעצמי מילון, אז אני מבקש לטעון מילון, אני כותב כאן load, שזה לטעון, אבל צריך לעשות באנגלית כמובן, ואני מבקש לטעון מילון. אז זה החלק תוכנה שטוען את המילון, ואני מבקש אצלי כבר יש כמה מילונים שאני רוצה לראות, אז אני בוחר את אחד המילונים שאני אוהב להשתמש בהם, נגיד ניקח את זה. עכשיו אתם רואים שיש לי כאן 3 נקודות, ומכל נקודה כזאת אני יכול להוציא חוט ולחבר לדברים אחרים. עכשיו זו תוכנה מאוד חכמה, שהגיב אני מוציא מכאן, המקום של הקליפ, זה המקום שבו אני מחבר את ההכוונים, את השורות של הטקסט שאני רוצה לכתוב, אז הוא יציע לי גם מה לחבר כאן, אז אני רוצה שזה יהיה מקום שבו אני אכתוב מה אני רוצה לראות, למשל, וכאן אני צריך להשתמש באנגלית, אז אני אכתוב cute cat playing chess. אוקיי? אני יכול לכתוב גם, לייצר גם עוד אחד כזה, שבו אני אכתוב מה אני לא רוצה לראות בתמונה, ואני יכול, אתם רואים, למקם את זה במסך איפה שאני רוצה, ולהקטין את זה, להגדיל את זה. כאן אני לא רוצה שזה יהיה מטושטש, בלר, ואני גם אגיד שאני רוצה לכתוב, שאני לא רוצה שזה לא יהיה לא חד, אני אכתוב לא חד. אוקיי. אמרתי גם שאני צריך, אחד החלקים שלי זה החלק שמייצר את התמונה הריקה, שיש בה רק רעש, אז אני אבקש לייצר תמונה, חלק נוסף, והיא נמצאת במרחב הנסתר, אז בואו נכתוב רגע. הנה, זה מייצר לי תמונה ריקה, והגודל של התמונה הריקה שאני רוצה לקבל הוא 512 על 512 פיקסלים. עכשיו אני אבנה את המערבל, את אותו חלק שיפחית רעש לאט לאט וייצר את התמונה, אז אני אכניס כאן, אני יכול מכאן לבחור את הכלי שאני צריך, K-Sampler, זה המערבל שלי, זה הדינויזר, זה מה שמוציא את הרעש בתמונה ולאט לאט ייצר תמונה, אז כאן אני מחבר את הפרומפט החיובי, מה אני רוצה לראות, כאן אני מחבר את הפרומפט השלילי, מה אני לא רוצה לראות, את התמונה הריקה שלי אני מחבר לכאן, ואת המילון שלי מהמודל אני מחבר לכאן. עכשיו אמרנו שזה מייצר, המערבל הזה מייצר לי תמונה, אבל זו תמונה שאני לא רואה, אלא היא נמצאת במרחב הנסתר, היא רק מספרית, אז אני צריך לתרגם אותה לתמונה ממש, אז אני מוציא מכאן, והוא מבקש את החלק הזה שנקרא וייט, זה מה שלוקח מספרים ומייצר בהם תמונה, ומכאן אני מבקש ממנו, תשמור לי את התמונה, בואו נעשה save image. את התמונה שאתה מייצר, פשוט תשמור אותה, נעשה אותה כאן. זהו, הרכבנו לעצמנו מכונה שבונה תמונות. ועכשיו נראה מה אפשר לעשות עם הדבר הזה.
כאן אני לוחץ על Q prompt שתתחיל להפעיל את המכונה, ואתם תראו איך שקודם כל, בואו ניתן לו לעבוד, מה לא חסר לי כאן? כן, הייתי צריך לחבר את הוואי כאן. עכשיו זה יעבוד. קודם כל הוא טוען את המילון. עכשיו הוא תרגם את זה למרחב המספרי. כאן הוא כבר מאבד את התמונה, תראו זה עובד יחסית מהר. מתרגם אותנו למספר, ואני מקבל תמונה של חתול משחק שחמט. אז אתם יכולים להגיד, בסדר, בשביל אני צריך את כל הבלגן הזה, אם אני בבינג, אני פשוט נכנס לבינג, כותב מה אני רוצה ומקבל תמונה. נכון, זה באמת דבר פשוט, בשביל לעשות דבר כזה לא צריך את זה. אבל בואו תראו איזה דברים מתוחכמים כן אפשר לעשות עם הדברים האלה. ואני מראה לכם כאן מכונה נוספת שבניתי, והיא גם דומה מאוד למכונה הקודמת שראיתם. יש לי כאן את הטעינה של המילון, יש לי כאן את הפרומפט שאני רוצה, מה אני רוצה לראות, זה סוג של סתיו, נוף סתווי, עם תאורה דרמטית ועננים ומזג אוויר סתווי, וכאן כתבתי כל מה שאני לא רוצה לראות, שזה הרבה מאוד דברים שאני לא רוצה שיהיו בתמונה. אז זה כבר ראינו קודם, ויש לי כאן עוד כמה חלקים חדשים. אחד מהם אני אומר, אני רוצה שהתמונה של זה ייצר, מי שיסתכל בטוב יראה גם שכתוב כאן את מה שכתוב כאן, את המילה תודה. זה, בואו נראה מה זה יעשה. אז יש לי כאן גם את הכלי שבאמת מאפשר לשלב גם תמונה אחת בתוך התמונה שזה ייצר, וכמובן כאן מה שמייצר את התמונה הריקה. כאן אתה מערבל, או הופך לתמונה, ובואו נריץ את כל הדבר הזה ונראה מה זה ייתן לי. אני מריץ את הדבר הזה, הוא טוען את המילון. ניקח לו קצת כמה זמן. ועכשיו הוא מתחיל לחשב. זה כאן כבר קצת יותר מורכב, זה לוקח קצת יותר מכמה שניות, משום שהוא גם צריך להתחשב בתמונה הזאת של התודה. עכשיו הוא מתרגל את זה בחזרה, והוא עשה לי לא תמונה אחת, הוא עשה לי 4 תמונות. עכשיו שאני מסתכל על זה מרחוק, אני רואה באמת נוף כזה יפה, גם אני יכול לקרוא את המילה תודה, ואם אני לוקח תמונה כזאת ואני מגדיר אותה בקרוב, מקרוב, אני רואה שזה די מדהים הסיפור הזה. כי אני רואה כאן נוף מסודר לגמרי, ואיך שהוא בנה את העצים שנמצאים מאחורה וכולי, והוא נתן את הגוונים, אז שזה מקטן, או אם אני אצמצם את העיניים, אני יכול לקרוא את המילה תודה, אבל לכאורה זה תמונת נוף רגילה. עכשיו זה סוג של קסם. את זה אי אפשר לעשות בבינג. זה באמת אחד הכלים המדהימים שאני מכיר, שמאפשרים לעשות דברים כאלה, וזה רק דוגמה קטנה למה אפשר לעשות עם הדברים, כמו להחליף פנים של מישהו בפנים של מישהו אחרות, ובאמת אפשר לעשות מזה קסמים לא קטנים, אני לא נכנס כאן באמת להרבה מאוד דברים, אבל זה רק בשביל להראות לכם למה כדאי להתעסק עם הדברים היותר מתקדמים, כי באמת אפשר, הגבולות של מה שעושות כאן הם זה באמת יותר מהשמיים, אפשר באמת לעשות דברים די מדהימים. ואם אני הולך שלב אחד הלאה, אז ראינו איך בונים תמונה ואיזה תמונה זה מייצר. רגע, לא, אני הפוך. וראינו את הדבר הזה. אבל אפשר גם לעשות מזה דבר עוד יותר מתוחכם, כמו וידאו. וגם שוב, זה הדרך היחידה לעשות היום וידאו בבינה מלאכותית. בבינג אי אפשר לעשות את הדברים האלה. וגם כאן זה בעצם מכונה שעושה דבר די דומה. אתם רואים, היא לא הרבה יותר מורכבת ממה שהיינו בהתחלה, אבל היא מייצרת לי ממש וידאו, ואפשר לייצר וידאו קצרים, זה לוקח לה המון חישובים, המחשב שלי בשביל לייצר את הכמה שניות האלה התחמם מאוד, אבל אפשר לקחת כמה קטעים כאלה ואחר כך לחבר אותם ביחד. אני מעריך שרוב הוידאוים שאתם תראו בעתיד הקרוב יהיו מיוצרים בצורה הזאת, כי זה באמת מאפשר לנו לכתוב מה אני רוצה לראות, ולקבל בסופו של דבר וידאו. אז זהו, זה
פחות או יותר מה שהיה לי לספר לכם, אני מקווה שזה היה לכם מעניין, ועכשיו אני אפסיק לרגע את השיתוף, ועכשיו זה הזמן שלכם לשאלות. אם יש להם שאלות, אז או בצ'אט או שתצביעו, ואז אנחנו נשחרר אתכם. אני רואה שבצ'אט כתבו שאלות כבר, אז מי שיעלה, מה זו הנקודה באמצע? לא, יש הרבה נקודות. אז באפליקציית בינג בטלפון, אני רגע, אין לי צילום מסך שלה, ורגע אפתח את שלי. אם יש את האפליקציה, איפה הבינג שלי? אז בחלק התחתי של האפליקציה יש מין אייקונים קטנים כאלה, צלמיות קטנות, אחת מהן נקראת Apps, כמו אפליקציות, APPS, ושלוחצים עליה יש כל מיני אפשרויות, אחת מהן נקראת Bing Image Creator, שלוחצים עליה אפשר לקבל את מחולל התמונה. נפל לי האינטרנט ולא שמעתי על התחרות, להסביר עליה שוב. אוקיי, אני אעשה שיתוף ואני אקריא. איפה זה השיתוף של סקרין? רגע, שנייה. שלחתי לכם גם בצ'אט לכולם את הקישור לאתר של התחרות עם כל המידע. אז באופן עקרוני אתם צריכים להגיש מועמדות ואת התמונה שלכם דרך הקישור ששלחתי לכולכם בצ'אט, אתם יכולים לעשות העתק הדבק או לפתוח אותו עכשיו אפילו בחלון בצד, ועד יום ראשון מי שיגיש את התמונה נכנס בעצם לתחרות נוספת, למיני תחרות נוספת, שהיא רק לכבוד היום שידורים הזה. סליחה עדן. זה בסדר גמור. הבאים רוצים לראות את השקף, אני רגע אחזור איפה זה השיתוף. share screen, מחוללי תמונות, share, ואני אחזור רגע אחורה עם המחוללי תמונות. הנה, כאן כתוב לכם הכל. מי שרוצה לעשות צילום מסך, שיעשה צילום מסך. כל הדברים כתובים כאן. מה היה עוד? בואו נראה בצ'אט, איפה... צ'אט. רק שאלה לגבי, ענבל, לגבי התמונות עד יום ראשון, הם שולחים את זה גם באותו אתר או שהם שולחים לנו? כן, שישלחו באותו אתר ואנחנו נרכז את התמונות שישלחו בימים האלה, נראה לי הכי נוח. 100%. שואלים אם שולחים מצגת, לא, מספיק לשלוח תמונה. תעשו הרבה תמונות, התמונה הכי טובה שלכם תשלח. אם אני שולח מצגת של הדברים האלה, אני אתן קישור למצגת, מי שירצה יוריד, אבל בואו נראה, אולי אנחנו נעשה את זה כבר עכשיו, את הקישור למצגת, כי אין לי כאן, אין לי סודות, שיתוף, כל מי שצפייה, העתקת הקישור, סיום. To everyone in the meeting. קישור למצגת. יש לך גם קישור למצגת, מי שרוצה שיכול כבר להיכנס אליה ולראות שם את כל הדברים. יש גם עוד הרבה קישורים בכל מיני מקומות. אפשר גם להגיע לבינג דרך הקישור, דרך המצגת, קיצור, מה שאתם רוצים. בבינג אין אפשרות ליצור מספר תמונות ולהרכיב אותן לכדי תמונה גדולה. זה אפשר לעשות עם כלי, למשל, כמו Playground AI, שמי שיכנס אצלי באתר יראה קישור לדברים האלה. אני אתן קישור לפלייגראונד. אם כי זה עובד, פלייגראונד עובד רק באנגלית. כן. יש פה שאלה, שנייה. התחברתי לבינג וזה נתן לי רק 15 חוזקות, אם זה בסדר. זה בסדר גמור. כנראה, א', שעשיתם כבר שימוש קודם בו, או שמישהו עשה שימוש קודם בחשבון הזה, זה בסדר גמור. גם אם נגמרות החוזקות, עדיין אפשר לייצר כמה תמונות שרוצים, ולדעתי גם המהירות
תגבר עם הזמן. זאת אומרת, בהתחלה כנראה שיגמרו החוזקות זה יהיה קצת יותר איטי, אבל תוכלו להמשיך לייצר ככל שאתם רוצים. אין הגבלה על כמות התמונות, יש הגבלה על כמה תמונות אפשר לייצר במהירות. מה עוד? קישור למצגת. כן, את כל המידע רושמים בשורת החיפוש בפעם אחת. אין כמעט, אני לא רוצה להגיד שאפשר להכניס שם ספר של 300 עמודים, אבל גם המשפט שלכם הארוך, או אפילו פסקה, אפשר להכניס את זה. אני ראיתי גם אנשים שלוקחים פסקאות מספרים ומכניסים, ומקבלים פשוט את הדברים שרואים, שמדמיינים אותם בספר. זה אחד הדברים המגניבים לעשות. ממש לקחת פסקת פתיחה מספר, ולהכניס אותה ולראות מה יוצא. באתר, כן, זה התחרות הקודמת שנגמרה באוגוסט, התחרות שאנחנו מדברים עליה נגמרת ב-17 בנובמבר. אני רק אגיד על זה מילה, אל תתייחסו לתאריך שכרגע נמצא באתר, זה עד נובמבר, כמו שעדן אמר, ועד יום חמישי הקרוב, מי שיספיק, סליחה, עד יום ראשון הקרוב, מי שיספיק ייכנס לתחרות קטנה שאנחנו עושים לכבוד יום השידור הנוכחי. אנחנו נשנה את התאריך באתר בימים הקרובים, פשוט מי שאחראי אצלנו על האתר נמצא כרגע במילואים והוא יתפנה לזה רק בערב, אז כן חשוב לנו בכל זאת שתיכנסו ותעשו, ואנחנו כמובן, האתר פעיל, זאת אומרת אתם תיכנסו וזה יתאפשר, אנחנו נראה את זה. אני אתן על זה דיוק גם במייל שנשלח. רק שוב דגש אחרון, אנחנו קופצים בינינו, תמונות שקשורות לנושא החלל בלבד. אל תשלחו לנו חתולים משחקים שחמט, אלא אם כן זה על הירח. כן, בשביל זה שמתי את החתול לובש חליפת חלל. כן, באמת, קהילת הורייזון עוסקת בענייני חלל ואסטרונומיה, אז בואו נתרכז בנושא הזה. טוב, אם אין עוד שאלות, אני יכול להגיד שהיה לי מאוד מאוד נחמד אליכם. מה זה קטליזיבי UI? איך להיכנס? מה, לפלייגראונד UI? לא יודע מה זה. מי שרוצה לשאול אותי שאלות, אפשר למצוא אותי בפייסבוק, ואפשר גם להתייחס, לכתוב לי במייל, yorion@gmail.com. אני בדרך כלל עונה. לא טולי רון, אני צריך לכתוב לכולם. זה... דור משלי. אחלה. אז היה לי מאוד מאוד נחמד איתכם, אני מקווה שנהנתם. אני מבין שבחלק מהמקרים זה כיתות שלמות שצפו בדברים האלה, אז זה נחמד. אני מאחל לכולנו ימים שקטים, שניפגש פעם אחת בפועל, זה יהיה הרבה יותר נחמד. תודה רבה רבה עדן על שידור מרתק. זה היה ממש למתקדמים, אבל מי שככה צריך אני כן אגיד, מי שצריך קצת את הבסיס, אז יש לנו הרצאה יותר מאוחר של ליאת, שתהיה ככה יותר בסיסית. ב-12:30. טוב. להתראות לכולם. ביי, להתראות. ביי ביי.